אז למה בוחרים דווקא בנו בתביעות פיצויים? הנה דוגמה מהימים האחרונים. פיצוי של כ-48 אלף שקלים בעקבות פגיעה בשמיעה. טינטון. סיפור שהיה, כך היה. הגיע אלינו למשרד לקוח אשר טען שנפגע בשמיעה במסגרת עבודתו. עד כאן שגרתי. לדבריו יש לו טינטון שזה צפצוף מטריד ותמידי באוזניים, אבל ביטוח לאומי לא קיבל את תביעתו. לאחר בחינת המסמכים הרפואיים ראינו שיש מה לעשות. הגשנו ערעור והגענו איתו לוועדה לעררים, שם העלינו את כל טענותינו תוך הפניה למסמכים הרפואיים המתאימים וסעיפי החוק הרלוונטיים. בעקבות הייצוג העלתה הוועדה הרפואית את הנכות של הלקוח וקבעה לו עשרה אחוז לצמיתות בגין הטינטון. המשמעות במקרה שלו, פיצוי בסך של כ 48 אלף שקלים. תענוג